נגד הלמידה מרחוק. סיוון חילאי, את נמצאת בהפגנה בכיכר רבין עם הורים שאומרים די לזום. בדיוק, עתילה, בוקר טוב, אנחנו נמצאים בכיכר רבין, כאן הורים הגיעו, אמנם מעט הורים, כי אנחנו מבינים שההתמודדות הקשה של ההורים לצאת מהבית, כשכל הילדים נמצאים יחד איתם, חלקם צריכים להמשיך לעבוד, חלקם עובדים מרחוק, המצב הזה מאוד מקשה גם על ההורים וגם על הילדים שלא מצליחים לשמור על שום שגרה. אנחנו ראינו איך השר גלנט ניסה להיאבק על כך שלפחות בגילאים הנמוכים יותר, ששם אחוזי התחלואה מאוד נמוכים, אנחנו שומעים על 2% בלבד בגני הילדים ועד גיל 10. אם כך, למה לסגור את כל מוסדות החינוך? נמצאת איתי אורון הברוש, בוקר טוב לך. ספרי לי קצת למה חשוב לך להיות כאן הבוקר. בוקר טוב, אז אני כמו הורים נוספים שהגיעו הבוקר, גם אימא, אימא לילדה בת שנתיים, שנכנסה פעם ראשונה לגן השנה, עברה הסתגלות מאוד מוצלחת, וזהו בערך, ואז סגרו את הגן. מדברים על גילאים שאי אפשר לעשות בהם זום, מה עושים עם הילדים בבית, מה עושים עם העבודה? אז הרבה ילדים יוצאים לגינות הציבוריות, ויש התקהלויות מאוד גדולות שם, אז אני לא יודעת כמה זה עוזר, במקום לשמור את הילדים בקפסולות בגנים, מוציאים אותם לגינות ציבוריות, והם נפגשים עם כל מיני ילדים. עם כל היום ילדים אחרים, וכן, עובדים חצי יום, עובדים בקושי חצי יום, מתחלקים עם, יש שני בני זוג שמטפלים בילדים, יש לי חברה טובה שהיא אם חד-הורית לשני ילדים, כמובן שהיא לא יכולה לעשות שום דבר חוץ מלהיות עם הילדים. זאת אומרת, מצד אחד מבקשים מהאנשים ללכת לעבוד, אבל מצד שני הם לא יכולים להשאיר את הילדים לבד בבית. ממש לא, אי אפשר גם להשאיר ילד בן 6 בבית. למעשה התחלואה עד גיל 10 מאוד מאוד נמוכה, במעונות היום התחלואה היא חצי אחוז, אין שום סיבה לסגור את הגנים, צריך לפתוח אותם במיידי. ההורים לא יכולים להתמודד עם זה, לא כלכלית ולא נפשית. אנחנו מנסים לג'נגל גם ככה בין החיים לעבודה, ועכשיו זה פשוט הפך להיות בלתי אפשרי, והילדים לא מקבלים מענה. הם צריכים לקבל מענה. מה המסר שהיית רוצה להעביר מכאן לממשלה? תסתמכו על נתונים, תפתחו את הגנים במיידי כבר מחר בבוקר. אין שום סיבה להשאיר אותם סגורים. תראו לנו נתונים, תראו לנו נתונים. אנחנו לא יכולים יותר. תודה רבה, רונה. כן, אז אנחנו רק נזכיר שמחר בוועדת החינוך, התרבות והספורט של הכנסת, חבר הכנסת רם שפע צפוי להעלות את הנושא לדיון ולבקש נתונים, שאם הנתונים לא מצדיקים את סגירת הגנים וכיתות א' ב', אז לדרוש לפתוח אותם. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב, עתילה. תודה רבה. תודה רבה לך, סיוון, על הדיווח הזה מן ההפגנה.